מבקש מהקדוש ברוך הוא על שבעה מרומים שיגזור על עם ישראל גזרות טובות ודי לצרות של אמת, שהשמחה הזאת תלווה אותך כל החיים בעזרת השם, שתהיה נזכה בעזרת השם לשמח אותך בחתונה שלך, אמן. תהיה חל נאמן בעזרת השם בעם ישראל. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם השם עושה שמיים בארץ, אל ייתן למות רק לך, אל ינום שומרך. שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יכה כאן, וירח בלילה, שמשמורך מכל רע, ישמור את נפשך. השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? מזל טוב, תודה רבה.